זה תלמדו יסוד גדול. כתוב שיוויתי השם לנגדי תמיד. מתי שמתחיל לך דאגה ועולה לך בראש, אל תיתן לדאגה להשתלט עליך. תיקחו את זה צדיקים חזק חזק בנפש שלכם. עכשיו אתה מפחד, מה, איך אני אשלם את זה? ודאי דברים פרקטיים אתה צריך לדעת איך לשלם. אבל פתאום עולה לך דאגה ממשהו מסוים. מיד, והיו עיניך רואות את מוריך, תראה את הרב שלך מול העיניים. שיוויתי השם לנגדי תמיד. תשים את האותיות שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. תחתוך את זה, אל תיתן לבעיה לקחת יותר מהזמן שלוקח לך להגיד שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. אם לקחת את הזמן שחשבת על הבעיה מעבר לזה שאמרת שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, הבעיה הזאת תשתלט עליך, תרד אליך למטה, וכל בעיה שבאה מביאה איתה את כל הבעיות שבעולם, ואת כל הדאגות ואת כל המשפחה, כל בעיה של המשפחה ודודים ודודות וסבים וסבתות, לכל בעיה. ואם הבעיה נכנסה אליך לבית, לראש, היא תביא איתה עוד 100 בעיות לראש. עכשיו אתה מתחיל לדאוג, מה יהיה עם יעקב? שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, תוזיז את המחשבה. מה יהיה אם כך? שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, תחשוב את זה, תחתוך את הבעיה. ואל תיתן, כמו, אתה סוגר את הדלת שלא ייכנסו יתושים וציפורים, אתה סוגר את הדלת שלא ייכנסו חלום, גנבים. למה אתה לא סוגר את הראש? למה אתה לא סוגר את הראש? למה אתה נותן שבראש שלך כל רגע ייכנסו כל מיני יתושים וכל מיני דברים לא טובים? תסגור את הראש. תסגור את הראש, תסגור את הדלת של הראש. אל תיתן למחשבות לא טובות תיכנס לך בראש. תסגור את הראש. תסגור את החלון, תסגור את הדלת, תסגור. אתה לא פותח את הדברים שיראו כולם מה שיש לך. אז למה אתה משאיר את הראש פתוח לכל מחשבה? עכשיו מישהו פה חושב משהו רע? זה באוויר. למה כתוב החק משכן רע? כי אדם רע יש לו מחשבות רעות. יש אנשים שהקרבה אליהם כבר מזיקה. אתה יושב ליד אדם שהוא כל היום חושב רע, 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 זה מדביק. עכשיו אדם יושב ליד צדיק, עולה לו מחשבות טובות. אדם יושב ליד רשע, עולה לו מחשבות רעות. אז אתה תדאג לסגור את הראש, לסגור את החלון, לסגור את הדלת. יבוא מחשבה לא טובה, תשים הזקה, שיוויתי אדוני נדגדי תמיד, אל תיתן לה יותר מהשם הזה להיות אצלך. אין, היא לא יותר מהשם הזה אצלך, היא לא נכנסה. יבוא מחשבה אחרת, שיוויתי אדוני נדגדי תמיד, תסגור. זה בריאות הנפש. מי שרוצה לסגור את הראש שלו, שלא יכנסו לו כל מיני יתושים בראש, שיוויתי אדוני נדגדי תמיד, שום בעיה, היתוש בא, נתקע בחלון, בא מפה, בא מפה, הדרך החלון סגור, אין לו להיכנס.